אחת משמונה חברות אשר מנפיקות את מניותיהן לראשונה בשנת 2026 בבורסה. החברה אף מצטרפת לרשימה מכובדת מאוד של חברות שבוחרות להנפיק את מניותיהן לאחר שכבר הנפיקו אג"ח בעבר. זה שאנחנו עומדים פה היום זה לא משהו מובן מאליו. מבחינתי זה מגה אירוע. ביום מיוחד זה, יום שמניית החברה מתחילה להיסחר בבורסה לניירות ערך של מדינת ישראל, אני גאה להיות נציג החברה אשר מדבר בשמה. גבאי מגיעים לבורסה לניירות ערך בגאווה גדולה, אולם בענווה גדולה יותר. אנחנו באים בכוח וגם בתבונה. אנחנו באים בנחישות וגם בהכלה. אנחנו באים לעבוד, אבל רוצים גם קצת לנוח. 3, 2, 1